האם אין סיכון בתהליך תיקון מערכת המשפט ובחקיקת חוק ההתגברות שיווצר מצב שהכנסת תוכל לחוקק כל חוק שיעלה על דעתה ללא ביקורת, ומה יקרה אם תקום ממשלת שמאל ותחוקק חוקים בעייתיים? אכן, האידיאל הוא מלך, ובוודאי המלך כפוף לחכמים, כמבואר ברמב"ם הלכות מלכים פרק ג', הוא כפוף לתורה, כפוף לריבונו של עולם. דברי הרב, אומר הרמב"ם, דברי הרמב"ם ודברי התלמיד, דברי מי שומעים? לכן המלך כפוף לנביא, לסנהדרין. מה ההבדל נביא וסנהדרין? זה לא הנושא, זה תורה וזה תורה. אבל עכשיו אין לנו מלך, אז מי המלך כשאין מלך? העם. וגם כשיש מלך, המלך צריך הסכמת העם. העם התאסף במצפה והעם אמר, יחי המלך. שאול התמנה כמלך, אבל הוא שמע אנשים אומרים, מה יועילנו זה? חזר הביתה. כלומר, אם אין לו אמון של העם, הוא לא יכול להיות מלך. ודוד המלך, בזמן מרד אבשלום, אומר ירושלמי, היה מקריב כבשה של יחיד. העם נתן אמונו באבשלום, על אבשלום. ודוד המלך הומלך, נמשך למלך על ידי שמואל הנביא, והוא לא היה מלך. שאול עדיין היה, וכשהוא רצה להעניש את נבל הכרמלי בגלל מורד במלכות, אמרה לו אביגיל, אתה לא יכול, עוד לא יצא תבחר בעולם. העם עוד לא קיבל אותך כמלך. הוא אמר לה, תודה רבה, שמנת חרבי מזעם. כלומר, כשיש מלך, הוא צריך אישור העם. נציב, אמרת שים עליי מלך, ואם לא אמרת, אומר, אין מה לעשות. אם העם לא רוצה מלך, המלך לא יכול לתפקד, לא ייתנו בו אמון. כמו שהקצין יצעק אחריי, ירוץ לבד. זה חמור, אומר הנציב. אנחנו עוברים על איסור תורה שלא שומעים למלך, אבל מה עשית? לא יכול לעשות כלום. אבני נזר אומר לו, צריך הסכמת העם, הנביא והעם. אם העם לא רוצה, הוא לא עושה עבירה. עם. אנחנו מבינים שגם כשיש מלך, הוא צריך הסכמת העם. ושמואל הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, מה? לא אותך מה עשו, בי מה עשו. אבל הם רוצים מלך, תן להם מלך. אבל, הכל נכון, תן להם מלך. עד כדי כך. עכשיו, כשאין מלך, העם הוא המלך. כמובן, גם העם שהוא מלך כפוף לנביא ולסנהדרין. אבל אין היום נביא ואין היום סנהדרין. אפילו
שבעה טובי העיר, בהתרה חטא, שמחוקקים חוקי העיר, הם צריכים אישור אדם חשוב. אתה יכול לוותר החלטות שלהם, כי הוא יגיד, זה עושה עוול לאחרים וכו'. מה זה אדם חשוב? תלמיד חכם גדול. אבל הרב פיינשטיין אומר בתשובה, שאין בימינו דין אדם חשוב. דין אדם חשוב זה אדם שהתקבל על ידי הקהילה, שיוכל לומר וטו על החלטת טובי העיר. אז יש שם שאלה אם מותר למורים לשבות, כן, לא, כן, לא, אדם חשוב, ביטול תורה. הוא אומר, אין אדם חשוב. אלא אם כן, כמו שהייתי פעם בקיבוץ, לא זוכר אם זה היה שאלבים או חפץ חיים, אז במשרד היה דף גדול, אנחנו ממנים את הרב לרב שלנו, והכל, הכל יהיה על פיו. כל ההחלטות, כל האספות, הכל, הכל, הוא צריך לתת אישור. אז הם מינו אותו, אדם חשוב. אבל במדינת ישראל, ודאי שלא מינו מישהו אדם חשוב. לכן העם, הוא מחליט מה שהוא רוצה. אלא מה, יהיה עוול וכו'. אז הפילוסוף המדיני הצרפתי, מונטסקיה, בצרפתית, מונטסקיו, רק צרפתים יודעים לומר כל החצי משפט הלכתי ואם כן הוא אמר צריך רשות מחוקקת, רשות מבצעת, רשות שופט. מחוקקת הכנסת, מבצעת הממשלה, שופטת בית המשפט, וצריך איזון ביניהם. אבל מה זה האיזון? מי קובע איך האיזון? כל מדינות העולם יש איזון אחר בין שלושת הרשויות האלה. ולכן, במילים פשוטות, אם יש מחלוקת בין הבג"ץ ובין הכנסת, למי המילה האחרונה? נקודה. חוק ההתגברות, המילה האחרונה בידי הכנסת. ברור, הכנסת היא נציגי העם, היא העם. זה לא משנה אם יש רוב או מיעוט, אם יש רוב או כולם. כבר כמובן במשנה ברורה, שליח ציבור צריך הסכמת הציבור, אבל לא אפשר לדרוש הסכמת כל הציבור, אחרת אף אחד לא יהיה שליח ציבור. אבל כפי שיש בדיחה, היה בית כנסת, רבו כל הזמן, אני רוצה להיות שליח ציבור, אני, אמרו, בלתי אפשרי, נחלק. אתה מנחה, אתה ערבית, אתה שחרית, אתה מוסף, אתה ראשון, אתה שני, אתה שלישי, אתה פתיחה, אתה וזה, וזהו. אחד אמר, ואני לא קיבלתי כלום. אתה הציבור. התחיל להתפלל, אמר, לעצור, כולכם לא מרוצים לציבור. טוב, אז אם כן, אי אפשר לדרוש רוב, ולדרוש זו כולם, רוב. והעם החליט איזה רוב, רוב אחד, רוב שלושים. אם כן, ברור שמי שמחליט אם יש התנגשות בין הכנסת ובין הבג"ץ, זה הכנסת שמחליטה. זה מובן מאליו. שמה תאמרו, אבל היא יכולה להחליט דבר לא טוב, והבג"ץ לא יכול להחליט דבר לא טוב? גם יכול להחליט דבר לא טוב. מה, הכנסת הם פחות צדיקים מהבג"ץ? לא. שניהם יכולים להחליט לא טוב,
שניהם, יש לו שניהם, יכולים להחליט טוב. אבל אם הכנסת מחליטה דבר לא טוב, העם יוריד אותה בבחירות הבאות. לכן היא מפחדת להחליט דבר שיקומם נגדה את העם. ואם היא מחליטה, היא תחזור בה. ומה אם העם מחליט דבר לא טוב? אז אין הדבר הזה סוף. אז מי יחליט? אם כן, הסיכון קיים גם בכנסת וגם בבג"ץ. אולי הכנסת תחוקק חוק לא טוב, ובג"ץ לא. הבג"ץ לא ביטל חוקים שקושרים את הידיים לחיילים? זה חוק טוב? הבג"ץ לא ביטל חפירות, נפט שם בצפון, במים, וזה בהפסד כלכלי? איך אתה יודע שהם יותר חכמים מאשר הכנסת? לא, הם אנשים יותר חכמים, יכול להיות, אבל זה לא סמכותם. זה לא סמכותם להחליט אם כמה תקציבים יהיו לבתי הספר, כמה תקציבים יהיו לבני עקיבא. זה עובר כל גבול. זה, על זה אין בכלל מה לדון. מילא עזרא ואריאל, אבל בני עקיבא? לא, זה... גם אנחנו... דבר תורה נגמר. זה לא יכול להיות. ושירות לאומי ככה ולא ככה. הם צריכים לדון בעניינים של חוק ומשפט ושלא יהיה אפליה וכן הלאה. אבל הם לא יכולים לחוקק חוקי המדינה, מה שנקרא אקטיביזם שיפוטי של השופט ברק. הם לא יכולים. הנה חינמי. העם יכול להחליט, הכנסת, דברים מושחתים, אז השופטים צריכים להתפטר. זה משפט נירנברג. אמרו השופטים, אנחנו שפטנו על פי חוקי המדינה, ואתם לא מבינים שהחוקים האלה הם מושחתים, הם מרושעים, הם אנטישמיים, אז מה נעשה? תתפטרו. עכשיו, אמרנו שבכל מדינות, עכשיו הבעיה היא שהשופטים הם לא נסיגי עם, הם בוחרים פחות או יותר אחד את השני בקואופטציה. אנחנו השופטים מצרפים עוד אחד, מתפטר אחד, מצרפים עוד אחד. והגורמים הפוליטיים הם לא יכולים להכריע. צריך שהשופטים ייבחרו על ידי העם, ואז הם מייצגים את העם. הם מייצגים את העם, הכנסת את העם, אז יש מקום לדון. אבל הם לא נבחרים על ידי העם. ב-36 מדינות של ה-OECD באמריקה, ב-31 מדינות השופטים נבחרים על ידי העם. ולכן הם באמת מייצגים דעות שונות בעם. אין בעיה. 5 מדינות הם נבחרים על ידי שופטים. טורקיה, באמת חברה טובה, ועוד 2 מדינות כאלה. 2 מדינות נורמליות, אנגליה ולוקסמבורג. אבל גם באנגליה ולוקסמבורג, שהשופטים נבחרים על ידי שופטים, הם לא יכולים לבטל חקיקה של הכנסת. יוצא שמדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם של הנורמליות, לא יודע מה קורה בירדן, היחידה בעולם שהבג"ץ יכול לבטל חוק. מה זה צריך להיות? זה דבר שאין לו שחר, העניין הזה. איך אנשים נרדמו בשמירה? כי הבג"ץ הוא לא פעל בבת אחת. לאט לאט, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. גם עכשיו הממשלה עשה מהפכה. אם היו שואלים אותי, הייתי אומר להם, חוק אחד קטן, עוד חוק, עוד חוק, עוד חוק.
בלי שירגישו. אבל הם לא שואלים אותי. אז אני נעלב, ואני מסרב לקבל כסף. לא, לא. מסכים לקבל כסף. אם כן, זה דבר שאין לו שחר. הנה, הפוליטיקאי הזה רוצה לדבר. דבר. ואם נגיד ויעשו בחירות לבג"ץ. לא? אז יהיה מותר להשתתף על איזה הרחוב של גויים. זה משהו אחר. על פי הלכה צריך מלך, על פי הלכה צריך סנהדרין. עכשיו זה שופטים. אז אפשר לומר שיעשו מה שהם רוצים. אבל על זה ידוע, כמו שאומרים החרדים, להציל מה שאפשר להציל. אנחנו נגד שיהיו שופטים על פי חוקי הגויים. אבל אם יש, אז כמה שאפשר לתקן, צריך לתקן. ובוודאי, גם אם הם היו צדיקים, עדיין העם צריך להחליט. אבל אז אני מבין את הסברה שיש ויכוח וכו', הוא מבין. אבל לעולם, העם הוא שמחליט. גם אם העם טועה, כמו אבשלום, או אולי שאול, הרמב"ם מביא. הוא ביקש מלך ככל הגויים. לא, צריך מלך לעשות רצון השם. והם ביקשו מלך ככל הגויים. ובכל זאת, השם אמר לשמואל הנביא, יאללה, שחרר. הוא לא משתמש במילים האלה, אני מתרגם בשביל החבר'ה. שחרר, שחרר. עד כדי כך, כי זה העם הוא המלך. ויש סברה שהעם הוא המלך. העם, הוא עלה לארץ, הוא בנה את הארץ, הוא הקים את המדינה, הוא הולך לצבא, הוא יחליט, אך הם לא יחליטו בשבילו. מה, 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 זה סברה מסובכת? באתונה, מי שלא הלך לצבא, לא השתתף בבחירות. מה, אנחנו נשפוך דמינו על יסוד ההחלטות שהוא מחליט? העם מחליט, הוא מסר את הנפש, יש לו זכות לדבר. כן. אם אנחנו הולכים על החוק של להציל מה שאפשר להציל, אז למה לא גם להגיד שיהיו שופטים דתיים? כאילו, לעודד אנשים שיוכלו להיות שופטים. תראה, השופטים, השופטים הדתיים, הם לא מצליחים להזיז דברים. נגיד אם יהיה הרבה, נשיא כמה שאפשר. יש בבג"ץ, יש בבג"ץ שופטים דתיים יותר מהפרופורציה של הדתיים במדינה. לא נכון. כנראה, השופטים הדתיים הם טובים, כנראה. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו היא לא יחס לבג"ץ וכולו, הנושא שלנו הוא חוק ההתגברות. עד כאן, כן? היסוד שהרב... תיזהרו, הוא ממכון המדינה והארץ וזה. טוב, אל תקליטו, כן? הרב בנה על זה שמה שהרב פיינשטיין אמר שאין היום אדם חשוב. אבל אם בעצם מתייחסים לבג"ץ כאדם חשוב, נכון שהם לא תמיד חכמים, אבל זה כמו שהרב אמר קודם, זה המצב, גם המלך היום הוא לא ירא שמיים, זה גם אנחנו מתייחסים אליו כמלך, ואז אם אדם חשוב, אז לכאורה, אז כן צריך לשמור. כן, המדינה קיבל, אבל העם קיבל את בג"ץ. העם... הוא קיבל ב-100%, הוא קיבל אותו כמוסד שיכול לבטל חוקים מדי פעם. העם קיבל את הבג"ץ בשביל הסמכויות שנתן לבג"ץ, אבל לא בשביל דברים אחרים. כמו שהבאתי דוגמאות, זה לא הנושא שלו בכלל, וזה לא היה הנושא. ושופטים ותיקים בעולם, כמו לנדו ועוד, ושופטים גויים אומרים, זה דיקטטורה של הבג"ץ, זה לא דבר נורמלי. אף מערכת משפטית לא מתערבת בצורה כזאת. אז זהו לא אדם חשוב לזה, העם לא מסכים עם הדברים האלה. טוב, שאלתי אתמול את העם. האם מותר, האם מוצדק להחרים את המאפייה הגדולה בארץ, המונה אלפי עובדים, בגלל שהמנכ״ל החדש שלה ביזה תלמיד חכם
על דעת עצמו. עם ישראל צריך להרבות אהבה ואחווה ושלום בריאות. זה נדיר שהם משתמשים בחרם. אצלנו לא שמענו שמחרימים. זה נדיר. ואם מחרימים בטעות, אנשים מצפצפים על החרם, וזה מבזה את החרם. אל תחרים, תסביר, תחנר, וכן הלאה. אז הוא אמר דבר לא נכון, לא יודע מה הוא אמר, על הרב אדלשטיין, נכון? הוא אמר משהו, לא יודע מה הוא אמר, לא רוצה לדעת. אז תראה, לומר, אתה חייב להתנצל, וגמרנו. אבל מה אתה רוצה מהמאפיה אנג'ל? אז מה, לא נאכל לחם? פה זה לא בעיה, אני מביא כל בוקר לחם. לכן אני מביא, במקרה שנצטרך את זה. כן, מה אתה אומר? אבל אם נגיד לו שהוא צריך להתנצל, אולי, זה לא מעניין אותו, כי אם אנחנו נפעיל עליו לחץ חברתי, זה יחייב אותו כי הוא נחזור. אז? נפעיל עליו את החרם. אם נגיד לו, תשמע, תתנצל, נגיד, בסדר, כאילו, זה לא מזיז לו. תראה, יש דרכים שונות להפעיל לחץ. לאו דווקא חרם, יש הרבה דרכים. אבל איך אומרים, אח שווה, הוא יאמר שטויות, עם כל השטויות שכל אדם אומר, נצטרך להתייחס, לא נגמור. המון אנשים אומרים שטויות. הוא הראשון שמדבר נגד החרדים, הוא מבזה את החרדים, אוי ובוי, הוא מבזה את הדתיים. אנשים מבזים אחד את השני, לא בזה שאתה עושה, איך קוראים לזה, חרם, אתה נותן לו חשיבות. לא צריך לתת לו חשיבות, צריך להתעלם ממנו, כי דכתיב, הכלבים צועקים והשיירה עוברת. זאת צריכה להיות התגובה. הבן אדם הזה הוא כלב שבריא. גמרנו. לא להתייחס. אתה הולך ברחוב, ערבי צועק עליך בערבית ועל מדק חספלעק. אל תתייחס. א', אתה לא מבין ערבית. גם אני לא. אל תשים לב. זה בשבילו העלבון הכי גדול. אל תתייחס למנכ״ל הזה מה שאומר, בכלל אל תתייחס. זה בשבילו העלבון, אף אחד לא שם לב, אף אחד לא שם עליו, זה הכל. לא, איך אומרים, לא ראוי לתגובה. אל תגיב. מה, כל אחד אומר שטויות, נגיב? כבוד תורה צריך להגיב. כתוב בספר רבי צבי מיכאל, צבי יהושע מיכאל שפירא, צבי קודש, של הרב חרל"פ על רבו וערך הרב ציודה. בסוף יש אמרות טהורות של הרב צבי יהושע מיכאל שפירא, ושם הוא מביא בין השאר שלפעמים על ביזוי תלמיד חכם לא צריך להגיב, כי אם אתה תגיב יגידו יש לנו עוד מה לומר, וזה לא ייגמר. ולכן עזוב, אל תתייחס. צריך לשקול בכל מקרה ומקרה מה ירבה יותר כבודו. כי זה נכון, במציע כתוב שמי שלא מאכל, כבוד תלמיד חכם, זה חמור מאוד. אבל צריך לדעת האם המחאה הזאת מועילה או לא מועילה. האם זה מעלה כבוד התורה? אולי זה מוריד כבוד התורה. בעיני החילוניים, צריך לשאול אותו, אתה חילוני? לא, אז מה אתה מדבר?
אולי עד רבה, זה מוריד כבוד התורה. מה? למה שזה עובד לי בכל התורה? אני רואה שאתה לא חילוני. לאן הגענו, תראה? חילונים אומרים, תראה, איך הם רגישים. ובגלל מילה של בן אדם אחד, הם עושים אלפי פועלים לפרנסה, רק דואגים לכבודם, ואפשר לומר שהם לא מעליבים חילונים, מהבוקר עד הערב. הלאה, הלאה, לומר לך מה שהם אומרים. לכן, אתה לא יודע. אז או שאתה לא מגיב, או שאתה מגיב בחוכמה. ואתה אומר, אנחנו תמהים. איך אדם חשוב לזה? צריך לדעת איך מגיבים. הפעם אמרו, נראה אותך ברדיו. טוב. זה היה אמבוש. היה מישהו, אני זוכר מה זה היה. הרב שמואל אליהו אמר לא למכור בתים לערבים, משהו כזה. הוא אמר, מתקיפים אותי, מוכן להתראיין? מוכן להתראיין. אבל שמו אדם ממול, פרופסור אוניברסיטה. והוא צעק עליי וזה, אמר, אתה מארץ, אתה מארץ מדורייתא, אתה מארץ מדרבנן. כשהוא גמר לדבר, אמרתי, תודה רבה. אמר, למה? כי מי שמגיב לא לעניין, סימן שאין לו מה לומר לעניין. התעצבן, וצעק עליי, וזה, וזה. עד שהמנחה ישתיק אותו. ומה המקצוע שלו? לא, זה פרופסור לנימוסים או משהו. מה? אני אתחיל להחזיר לו את העלבונות שלו. אמרתי, טוב, נו. זה כתוב בספר החינוך. מצווה שלח. מי שמעליב אותך, מותר להליב אותו בחזרה. אבל הנעלבים ואינם עולבים שומרים אותם את זה ברגע זו. אבל יש משהו באמצע. להשליך בחזרה עליו. כלומר, אחד אומר לך, מטומטם בן אידיוט, נעים מאוד, משה בן חיים. כאילו הציג את עצמו, הבנת? עונה בחוכמה. כמו שאומר לך, טמבל, אתה צריך להבין שלא כולם כמוך, וכן הלאה. אבל אפשר להגיב בחוכמה. וכן הלאה. אז או לא להגיב בכלל, אבל זה לא תגובה. אדם אחד יחטא, ועל כל העדה של אנג'ל תקצור. לא באמת. עוד שאלות. רגע, אבל אתה לא אוכל את הלחם. ככה משתיקים אנשים. אנחנו עוקבים אחריך, כן. אם כבר יש מחאה קיימת, זאת אומרת שכל החרדים כבר לא אוכלים את הלחם של אנג'ל, ורואים שהמחאה עובדת ושהמניות שלהם עמדו בהרבה בזמן קצר, אז האם להצטרף למחאה כמו שהיא קיימת או ש... אתה שואל האם להצטרף למחאה או לא? אם כבר קיימת. אם היא כבר קיימת. אמרתי לא להצטרף למחאה. וצריך לדעת. אם כל החרדים לא קונים לחם אנג'ל, זה מכה גדולה. החרדים הם לא הרבה. הם 10%. אבל 10% זה הרבה. והחרדים, יש להם על פי רוב כיוון מאוחד. כלומר, אם הם לא קונים בעצמם, הם לא צריכים אותך. במילא אני רואה פה לא אוכלים לחם ברוך הצהריים, כי זה טעים בלי זה אוכלו. הקיצור, יש לזה כוח גם כך. על כל פנים, דבר אחד אני מודה. זה מעניין. נראה מה יקרה. זה מעניין. ההימורים פתוחים. אצל מי? אצלו. הימורים שונים. לא, הרבה אסור. זה משחק בקוביה, בשקל הימורים, מה יקרה? אה? אתגר, מה יקרה? אני לא יודע מה יקרה. אני מקווה שיתפשרו, בכל הוא. טוב, עד כאן היום.